אגורה הזו, אז אני אגיד, רגע, אבל כל מה שיש, כל הכסף שבעולם שלי, למה אני צריך עוד אגורה? כדי להרגיש שלמות. זאת אומרת, יכול להיות שאתה אפילו צריך את האגורה הזאת לא בשביל האגורה, אלא בשביל להרגיש שלמות, שיש לי כסף באופן מושלם. אתה מבין את הדברים האלה? כן. עכשיו תראה. זאת אומרת שבעומק הדברים, מהיבט מסוים אתה רוצה אפילו אגורה אחת, ולא משנה מה היה ובביא או מה קרה כבר יקרה לך, אתה תמיד תרצה עוד אגורה. אבל מהיבט הפוך, יש גם את ההיבט שבו כל סכום של כסף אתה גם לא תרצה אותו כי אין לו תועלת, כי זה שיש לך כסף זה רע וכו' וכו'. בסדר? איפה הוא בא לי ביטוי בחיים שלי, נגיד, בחיים המודעיים שלי? בזה שאתה לא מתאמץ להשיג אגורה. עכשיו תקשיב. עכשיו, זה מה שדיברתי איתך, זה ברמה פנימית. לא הכי פנימית, אבל פנימית. עכשיו, יש את הרמה החיצונית, שבה אתה רוצה כסף. למה אתה רוצה כסף? בשביל למלא את הרצונות שלך. אתה רוצה להרגיש טוב, ובשביל להרגיש טוב אתה רוצה דברים מסוימים. בשביל הדברים האלה אתה רוצה כסף, כי אתה חושב שאם יהיה לך כסף אתה תוכל לקנות את הדברים האלה, ואז אתה תוכל להרגיש טוב. זאת אומרת עכשיו, מצד האמת, גם אגורה יכולה לקדם אותך ולהשיג את המטרות שלך. זאת האמת. גם אגורה יכולה... בדרך אגב, מי שמזלזל באגורה, יכול להיות שהוא בעצם זה מראה שהוא מזלזל במטרות שלו. כי למה אתה מזלזל? כי האגורה הזאת היא משמעותית. שווה למה שלבית מסוים אתה עושה את החישוב, עכשיו אתה מבין איך זה עובד בפועל. עכשיו תראה, אין פה מדע מדויק כשאתה אומר 10 אגורות לא חשוב לי ו10 שקלים חשוב לי. למה? כי אם 10 אגורות בכלל לא חשוב לך, אז מיליון שקל לא חשוב לך. אם בלב שלם אין שום משמעות עבורך ל10 אגורות, אז גם אין משמעות למיליון. למה? כי אם ל10 אגורות ב100% אין משמעות, זה הרי חלק מהמיליון. אבל לא יכול להיות שאתה מאוד תרצה מיליון ולא תרצה 10 אגורות, כי 10 אגורות מקרב אותך למיליון. אז אם אתה לא רוצה 10 אגורות, אתה גם לא יכול לרצות, אם אתה באמת לא אכפת לך ל10 אגורות, גם לא אכפת לך למיליון. ולכן, עכשיו, אלא מה, איך זה עובד? זה עובד ככה. ברגע נגיד שאתה צריך לבקש עודף, או מישהו חייב לך כסף, או אתה הולך ברחוב, אתה רואה 10 אגורות על הרצפה. אבל אתה מתכופף לא אם אתה 10 אגורות או לא. איך אתה מחליט? איך אתה מחליט? זה עובד ככה. אם אתה תראה 100 שקל, תרים נגיד, תראה 10 אגורות, תרים או לא תרים, לכאורה. אתה יכול להגיד, נגיד, לא, אתה יכול להגיד, נגיד, אני לא ארים. כן. אוקיי. ואם עכשיו תלך ברחוב, מישהו יגיד לך, תביא לי 10 אגורות, תביא לו. לא בטוח. אבל למה? אבל לא אכפת לך לאבד 10 אגורות, אז למה שלא תביא לו? ואם אתה במכולת, חייבים לך 10 אגורות. אתה תיקח את זה, אז זה גם תלוי. אם הוא נגיד לך אחר רק 10 אגורות, אתה יכול להגיד לו תשאיר אצלך. אבל אם נגיד, יחזירו לך עודף, ועל השולחן יש כמה מטבעות, ואחד המטבעות זה 10 אגורות. אז אתה אומר, טוב, אני אסוף את כל המטבעות חוץ מ-10 אגורות. עכשיו, מה זה שונה לאסוף את ה-10 אגורות מהשולחן, איפה שהביאו לך עודף, להרים אותו מהרצפה? מה ההבדל? כי אם לא חשוב לך 10 אגורות, אז גם אם מביאים לך עודף, את 10 אגורות תשאיר שם, למה אתה לוקח את 10 אגורות? ואם מישהו יגנוב אותך ב-10 אגורות, במכולת יהיה כתוב, זה עולה 4.60 וחייבו אותך לפי 4.70. לא תגיד, דפקו אותי. תגיד, אבל למה? 10 אגורות, מה אכפת לך? עכשיו, אז איך זה עובד? זה עובד ככה. מצד האמת, כל אגורה שיש לך זה חשוב. זה המשחק, וכסף זה חשוב וכו' וכו'. מצד שני, גם כסף לא יכול לתת לך כלום, לא רק שכסף לא יכול לתת לך כלום, שום דבר לא יכול לתת לך כלום, כי גם אם יתנו לך את כל הלב ולא, אתה עדיין תרגיש שחסר לך. בדיוק כמו עכשיו. אז מה זה משנה אם יהיה לך או לא יהיה לך? עכשיו, אלא מה? שבזמן אמת, המוח שלך, הוא עושה חישוב של מאמץ מול תועלת. הוא בודק איזה מאמץ אתה חושב שאתה צריך להשקיע בהשגת הכסף, איזה תועלת אתה חושב שתצמח לך מהשגת הכסף, ולפי זה אתה שוקל האם להרים אותו, האם לקחת את הכסף או לא. שווה למה שלפעמים חלק מהמאמץ הוא בעצם תחושת ההזדהות עם הרצון להשיג כסף. זאת אומרת, לפעמים המאמץ שלך כרוך לא בכך שאתה צריך לקחת את הכסף, המאמץ הוא בכך שאתה צריך להזדהות עם הרצון לקחת את הכסף. ולרצות כסף זה גם עושה רע, כי ברגע שאתה חווה תחושה אני רוצה כסף, אתה גם מרגיש רע מכך שאתה רוצה כסף. כי אתה בעצם מזדהה עם החיסרון שלך.
ולכן לפעמים אתה מוותר על הכסף, לא כי הכסף לא חשוב לך, לא כי אתה צריך להתאמץ לקחת אותו, לכאורה, תחכה, הביאו לך את זה תכף. ונגיד שאתה לא אומר לשום מקום ולא זה, אבל אתה הולך, אתה לא לוקח את העודף, למה? כי אתה אומר לעצמך שאתה חושב שיכולה לצמוח לך תחושה רעה מכך שתשיג את הכסף. אז אתה אומר, לא שווה לי להרגיש את התחושה הרעה הזאת ביחס לתועלת שהביא לי הכסף. אתה מבין את הכוונה? אם דוגמה נגיד, אתה קונה נגיד מוצר שעולה 1.5 שקל ושילמת 2 שקל, אז אתה נגיד תרצה 0.5 שקל עודף. אבל אם נגיד קנית מוצר ב-1,000 שקל ומגיע לך 0.5 שקל עודף, תגיד לו תשאיר אצלך. לכאורה, מה ההבדל? מה ההבדל אם קנית את המוצר ב-1,000 או ב-2 שקל? הרי העודף הוא אותו עודף. אלא מה, שכשאתה קונה אותו ב-1,000 שקל נגיד, אז יכול להיות שאתה חווה חוויה מסוימת של יש לי כסף, ואז אתה אומר עכשיו כדי להשיג, ואתה חלק מהסיבה שאתה נהנה, זה לא רק מזה שקנית את המוצר, זה אתה גם נהנה מזה שאתה מרגיש שיש לך. ועכשיו בשביל לקחת את העודף, אתה בעצם צריך להזדהות עם תחושה שאומרת אין לי. אתה מבין, אז חלק מהסיבה שאתה לא רוצה לקחת את הכסף, זה גם כדי לא להזדהות עם התחושה של האין לי. אתה מבין את הכוונה, אני בא להגיד שזה חלק מהשקלול של המאמץ. עכשיו, מאחר שהרצונות שלך משתנים, וזה לא תמיד אתה רוצה את אותו דבר, ולא תמיד הרי צרכים שלך שווים, לכן יכול להיות, אני אתן לך דוגמה, יכול להיות שברגע מסוים, מישהו נגיד אמר, נגיד לנו, אתה סתם אתן לך דוגמה איך זה עובד, איך המוח עובד, נגיד יכול להיות מצב שניסית לעשות משהו, ולא הצלחת לעשות אותו, ואז אתה מרגיש שאתה חלש, ואז אחר כך מישהו חייב לך 0.5 שקל עודף, אתה תגיד לו תשאיר אצלך, כי אתה בעצם רוצה לשדר לעצמך, אני חזק. אתה רוצה לשדר לעצמך, אני חזק, בשביל להרגיש טוב ביחס למה שקרה קודם, שהרגשת שאתה חלש. אתה מבין? או ניתן לך דוגמה אחרת. אתה מבין בכלל, זה כאילו, זה יכול להיות שני דברים שכאילו, מה מישהו שמצעק עליך ברחוב, זה גרם לי אם תיקח את העודף או לא במכולת. עכשיו, אני יכול לתת לך דוגמה נוספת. אבל יכול להיות חוזק דווקא שאתה דורש לנו. כן, בדיוק, גם שאני רוצה להגיד, יכול להיות מצב שבו אתה מרגיש שבן אדם, נגיד, אתה שמעת ההרצאה, שאסור לבן אדם לזלזל בפרטים קטנים, ושכל דבר קטן זה חשוב, ושצריך שיהיה צדק בעולם, לא כל מיני כאלה, נגיד. ואז אתה אומר, כן, אז אני עכשיו אעמוד, ואני יודע לעמוד על שלי, ואני לא מתבייש ברצונות שלי, ואני מבקש ממנו את 0.5 שקל עודף, נגיד. תמיד הכוונה, ואתה בכלל לא עושה את זה בשביל 0.5 שקל, אתה בכלל עושה את זה בשביל של התחושה שנוצרת אצלך מזה שאתה מבקש את 0.5 שקל עודף. אתה מבין? כן. אוקיי. מה הבנת אתה? קודם כל, כאילו, אם אדם לא מעריך, כאילו, אם הוא לא מעריך את הכסף באמת, אז ההתייחסות שלו תהיה זהה אם זה ל10 אגורות או ל10,000. עוד פעמים? אם באמת האדם לא יהיה לו רצון לכסף, שום רצון לכסף. קודם כל, אין כזה במציאות. אתה צריך להבין למה, כי אתה תמיד רוצה הכל כדי להרגיש שלמות. סתם שאתה יודע, לא משנה מה, אתה תמיד תרצה את זה. באותו מידה אתה גם לא תרצה את זה, ואתה גם תרצה את זה. אבל לא יצויר שמישהו לא רוצה כסף, נגיד, אז... אז כאילו, זאת אומרת, זה שהוא לא רוצה את האגורה, זה לא בהכרח אומר שהוא לא רוצה כסף בכלל. זה לא יכול להיות שהוא לא, לא יכול להיות כזה דבר. כן, כי אם לא, אז למה חשוב לו 1,000 שקל? על 1,000 שקל היה מתעקש לנו. מי ידע גיסה גם הפוך. אם הוא... זה כמו מה שכתוב, נגיד, שאם אתה מוכן להרגיש טיפה רע בלב שלם, זה כבר לא משנה כמה רע תרגיש. זאת אומרת, זה אותו מבנה. אתה מבין שזה אותו מבנה. אם אתה, יש לך טיפה אמת מוחלטת, אתה כבר באמת מוחלטת בהכל. אם אתה טיפה משקר, אז אתה גם משקר בהכל. אתה אף שום דבר הוא לא מוחלט. אוקיי. אבל מישהו נגיד היום אמר לי שדעתי לרוך, חלק המצוות התבטא. כתוב בגמרא, מצוות בתל אביב, דעתי לרוך, כתוב.
לא, אבל מה שקשור נגיד לעניין לרעיון פה, שכאילו אם הוא יודע כבר על החלק, בעצם הוא יודע על הכל. אוקיי. אבל זה לא נכון. באמת מסוים זה נכון. השאלה למה התבטלו, מה הבעות של ההתבטלות? זה לא אותו רעיון. כי כאילו, אם העניין, אם אנחנו מתייחסים לעניין כמהות, זה לא יכול להשתגיד חלק בטל, חלק לא בטל. אם אתה אומר שנגיד זה עניין מאוד... לא רק שאלתי לבוא חלק התבטלו, אלא שגם שזה ניתן, זה לא ניתן בבת אחת. זאת אומרת שהיו תקופות שלא היה הכל. זה לא זה בבת אחת אמרו לך, זה המכלול. הרי גם כשנתנו אותם, נתנו אותם באופן מדורג, נכון? זאת אומרת שאם עכשיו אחרי שסגרו את הספר, נהיה 613, ובמשך 40 שנה, 600, 300, 422, ומה היה אז? מה, זה היה פחות או חיים פחות טובים, שהיה 420? לא, התנאים במעמד הסיני ניתן הכל, זה לא נכון. לטענה, אבל זה לא נכון, זה לא על פי הפשט, על פי הפשט, כל מקום ניתן מצווה אחרת. אוקיי. טוב, ולא נעבור לזה עכשיו, תמשיך עם הכסף. עכשיו, מי ידע גיסה, נגיד אדם ש... זאת אומרת, אם כן לא יש לו רצון לכסף, אז לא יכול להיות שיוותר על הגורה, על האפש הזה. צריך אם אתה רוצה כסף, סף הגורה, כי כאילו 50 זה חשוב, 40 זה חשוב, הרי 40 בנוי מהגורה. זה כאילו עניין אחד. ועניין שני, היה... אבל עכשיו, עוד רעיון שהיה, שבן אדם תמיד רוצה את כל הכסף, מצד שני, מצד שני, הוא לא רוצה כסף בכלל. לא רוצה כלום בכלל. רגע, זה גם... למה הוא לא רוצה כסף? כי זה גם ביטול השלמות? כן, כי אם אתה רוצה כסף, זה מביא חיסרון, ואתה מזדהה עם עוד צורה, וגם מהפוך על הפוך, כי בבית מסוים אתה לא רוצה כסף, מבית מסוים אתה רוצה את כל הכסף שבעולם כדי להרגיש שלמות. אבל מבית אחר אתה לא רוצה אפילו... אתה לא רוצה את כל הכסף שבעולם, כי אתה מפחד להרגיש שלמות, כי אתה לא רוצה להרגיש שלמות. כי אם אתה תרגיש שלמות, אתה תיעלם. אז אתה אומר, לא, אני לא רוצה את כל הכסף שבעולם, כי אם יהיה את כל הכסף שאני רוצה, יהיה לי אותו, אני ארגיש שלמות, ואז אם אני ארגיש שלמות, לא יהיה לי רצון, אני אתבטל קיומי. אז אני רוצה שלא יהיה את כל רצוני. רגע, זה אותו רעיון גם, נגיד... הכסף הוא רק צורה. זה כאילו, האם אתה רוצה שיהיה לך טוב ב-100% או מבחינתך שיהיה לך קצת רע. אז מבית מסוים אתה רוצה שיהיה לך רק טוב, מבית אחר אתה לא באמת רוצה שיהיה לך רק טוב, כי אם יהיה לך רק טוב אתה לא תהיה קם, אז זה גם לא יהיה לך טוב בכלל. אותו מבנה, אותו דבר. כאילו, כי אני לא עושה את כל הכסף, כי הכסף יאבד את המשמעות שלו, זה כמה שלו, גם ביניהם. לא רק, כן, גם הכסף יאבד את המשמעות שלו, גם ככל שיהיה לך את כל מה שאתה רוצה, אז אתה גם מתקרב לשלמות, ושלמות זה יכול להרים אותך. זה נשמע חולני. מה? זה נשמע לי סוג של חולני, כאילו, מה? בסדר, אבל מה? ולהגיד אני רוצה שלמות זה לא חולני. עכשיו, זאת האמת, מה לעשות? כי יש חיסרון בלהיות מושלם. מה החיסרון בלהיות מושלם? כי אחרי שאתה מושלם, אין שום חיסרון. אבל לפני שאתה מושלם, אתה חושב שיש חיסרון בלהיות מושלם, שאומר שבמושלם אין חיסרון. אחרי שאתה מושלם, אין שום חיסרון. אבל לפני שאתה מושלם, אתה חושב שבמושלם יש חיסרון, בכך שבמושלם אין חיסרון. החיסרון של המושלם זה שאין בו חיסרון. וגם חיסרון זה יש בו יתרון. כי הוא משהו, הוא ישות, הוא יש לו קיום. אתה אומר, השלמות חסרה את החיסרון. ולכן אתה לא רוצה שלמות כדי שיהיה לך גם חיסרון. הפוך על הפוך כזה, אוקיי. זה עוד דבר שהיה. שיש רצון מלא לכסף ויש יותר רצון. עכשיו אחר כך, ההתנהלות היומיומית זה הכסף. אז... זה מה שהבנתי, שזה מתנהל לפי ההתייחסות נובע ממצב רצון האדם, מצב הנפשי של האדם באותו רגע. לפי זה, יש איזה מערך שקלול מסוים, שביחס לרצון שלו, שזה בא לביטוי ביחס שלו לכסף באותו מצב, באותו רגע. זה היה, עכשיו בכלל זה היה עוד רעיון, שחלק מהמניעים להתייחסות לכסף, זה גם נובע ביחס, קודם כל זה נובע ביחס למצב הנפשי הכללי, למצב הרצון הכללי, למצב התפיסה הכללי.
עכשיו, עוד, בכלל זה גם היחס של האדם לכסף באותו רגע. ביחס לכסף, ביחס ללרצות כסף. ביחס ללרצות כסף. יכול להיות שהוא רוצה את הכסף, אבל הוא לא רוצה לרצות את הכסף. מה זאת אומרת? זאת אומרת, הוא מאוד רוצה את הכסף, אבל הוא לא רוצה להיות בתחושה שהוא רוצה את הכסף. הוא מאוד רוצה עוד 10 שקלים, אבל הוא לא רוצה להיות בתחושה שהוא רוצה 10 שקלים. אז איך הוא יוצא מהפלונדה? אני אתן לך דוגמה. אז איך הוא יוצא מהפלונדה? מי אמר שאפשר לצאת? אני אתן לך דוגמה. נגיד שעכשיו אתה... אני אתן לך דוגמה. עכשיו אתה נגיד קונה בית. שעולה 1,000,000. אתה יושב במשרד מחירות, ומציעים לך גלידה. אתה תאכל גלידה, נגיד? תאכל גלידה, נכון? כן. נעשה לך טוב שתאכל גלידה? כן. כן, עכשיו קנית בית. לא, וזה משמח אותך, נכון? אבל זה לא מספיק משמח אותך, איך יודעים? כעובדה שאתה אוכל גם גלידה. אם הבית הכי משמח אותך בעולם, איך אתה עדיין רעב ואתה רוצה גלידה? ברמה הרגשית. זאת אומרת, למרות שקנית בית, אדם רוצה גלידה. עכשיו, כמה עולה הגלידה? 10 שקלים. עכשיו, זאת אומרת, שאם היית קונה בית, ב1,000,000 שקל, עכשיו, אחר כך היית יוצא לרחוב. אומרים לך, היית הולך ליד המכולת, היית רואה גלידה, היית רוצה את הגלידה. נכון, הרי אם הוא מביא לך אותה, אם עכשיו אתה יושב במשרד מחירות, מביא לך גלידה, אתה לוקח, כמו שיש לך רצון לגלידה. אם עכשיו יצאת ממשרד מחירות, והיה בצד דוכן של גלידה, והגלידה עולה 10 שקלים. עכשיו, קודם כל, אתה רוצה את הגלידה. עכשיו, מאוד יכול להיות שלא יהיה לך 10 שקלים לגלידה, כי שילמת את הכסף 1,000,000 שקל בדירה. עכשיו, האם זה הגיוני שתקנה דירה ב1,000,000 שקל ושתגיד, אני רוצה לך 10 שקלים? איך יכול להיות? אתה קונה דירה ב1,000,000, אתה רוצה הנחה 10 שקלים? לא הגיוני. אבל מצד שני, מה האמת? שאתה כאילו, אומר, לא, לא חשוב לי, בסדר, עוד 10 שקלים, בסדר, שילמתי 1,000,000, לא עוד 10 שקלים. אבל זה לא נכון, כי זה, אתה אומר עוד 10 שקלים, אבל מצד שני, 10 שקלים זה חשוב, וכן לדעת זה חשוב. כי אם עכשיו אתה תלך לרחוב ותרצה גלידה, הוא יביא לך גלידה בחינם, כי קנית דירה. אני אגיד לך, לא, אין לך 10 שקלים, לא נותן לך את ה... עכשיו, זה בינם יכול להגיד, כן, אבל בגלל שקניתי דירה, אני כבר לא רוצה את הגלידה. אבל זה לא נכון, כי עובדה שאם יצאו לך את הגלידה, אז תיקח. אז אם תיקח, זה חסר לך, אם זה חסר לך. אם זה חסר לך, זאת אומרת של 10 שקלים יש חשיבות עבורך. אז למה אתה לא תיקח, אז למה אתה לא תגיד לו, תן לי הנחה 10 שקלים? כי אתה... למה לא תגיד? אז... הרבה פעמים זה בגלל שאתה מרגיש תחושה מסוימת שאתה כאילו לא רוצה לרצות את 10 שקלים. לא שאתה לא רוצה את 10 שקלים, אם אתה עכשיו קנית דירה, יצאת החוצה, מצאת 10 שקלים על הרצפה, לא תרים, תרים. אז למה אתה לא התווכחת איתו קודם על 10 שקלים במחיר? היית אומר, נותן לי הנחה 10 שקלים, מה נותן לך? למה לא אמרת, נותן לי הנחה 10 שקלים? אם קנית דירה ב1,000,000, היית אומר, אני רוצה הנחה 10 שקלים, לאן נותן? אל תן לך 10 שקלים, מה אתה משוגע, אבל לאן נותן לך 10 שקלים, נכון? אז אתה אומר, לא, אם אתה אחר כך הוא 10 שקלים על הרצפה, אתה מרים, למה אתה מרים? אז אתה אומר, כאילו... אלא מה, שאתה במצב מסוים, שאתה לא רוצה לרצות 10 שקלים, או לא נעים לך על זה, למה אתה לא רוצה לרצות? כי אתה כאילו מרגיש שאם תרצה את 10 שקלים, אתה בעצם מודה שחסר לך. אתה כאילו מסתכל על החיסרון של עצמך. וזה עושה לך רע, אז אתה אומר, מה הייתה לי יותר תועלת? המיליון שקל, אתה לא מגדיל את החיסרון כאילו? מה? המיליון שקל של הדירה מגדיל, כאילו זה מחדד לו את החיסרון? ואיך זה שקל? תראה, הרבה פעמים דווקא כשאתה קונה ב1,000,000, זה גורם לך להרגיש עוד יותר שחסר לך 10 שקלים. כי אם יש לך 1,000,000 שלך, אתה אומר, אין בעיה, לא חסר לי, אבל אם אין לך 1,000,000, אתה אומר, גם כל 10 שקלים זה חשוב. אתה יודע, שאל לך 1,000,000, אז מה אכפת לך שאל לך 10 שקלים? אבל אם אין לך 1,000,000, עכשיו 10 שקלים זה קריטי. אבל מה שאני אומר, שהבן אדם שואל את עצמו, אם אני אבקש עכשיו 10 שקלים, עכשיו מבקש הבן אדם השני לך 10 שקלים, הוא ניקח עודף 10 שקלים, נגיד, מה זה יגרום לי להרגיש? עכשיו, לפעמים זה יגרום לך להרגיש בסדר, לפעמים זה יגרום לך להרגיש טוב מאוד, לפעמים זה יכול לגרום לך להרגיש רע, מעצם זה שאתה רוצה את 10 שקלים, אתה תרגיש רע. כי אתה בעצם, כי לרצות זה בעצם להודות שחסר לך. אז לפעמים אתה לא מבקש את העודף או משהו כזה בגלל שאתה מרגיש שחסר לך, כי אתה לא רוצה להזדהות עם התחושה של חסר לך. עכשיו, כשאתה מקבל עודף סכום מינימלי,
נגיד מה שאני מרגיש, מה שאני רוצה להגיד, זה תחושה אחרת אם אני מקבל עודף נגיד 50 שקל, או עודף 5 אגורות. מה זאת אומרת? נגיד מטבע מינימלי שפעם היה, אם כבר לא נהיה לי, לא קיים. מה זאת אומרת, זה תחושה אחרת? מה הכוונה? כאילו תחושה של... של מסכנות. הלו, עכשיו כאילו מה, אני בא עכשיו לטרח בן אדם, אני בעצמי צריך לטרוח, בשביל 5 אגורות, כאילו. שקניתי בסכום של 100 שקל, או אני לא יודע. אוקיי, אז? לא, נגיד זה ממנו, זה אולי... ממה זה נובע? זה נובע מזה כאילו ש... בגלל שסכום קטן, זה מחדד לי את התלות שלי ב5 אגורות או 10 אגורות. אם זה 50 זה כאילו בסדר. אני אגיד לך למה טוב מזה, מצד האמת, אם אתה תלוי ב-50 שקלים, אז אתה תלוי ב-5 אגורות. לא, אבל למה ב-5 אגורות ההרגשה יותר חדה מאשר 50? קודם כל, אם אתה תלוי ב-50 שקלים, זה אומר שאתה תלוי באגורה. נכון. מה לעשות? כי בלי 50 שקלים, באגורה לא יהיה 50 שקלים. אם יהיה לך חסר, אז לא תוכל לקנות ב-50 שקלים, חסר אגורה. נכון. עכשיו, אלא מה, שהשאלה היא מה אתה חווה ביחס לרצון שלך. עד כמה אתה מרגיש רע מכך שאתה רוצה את החמש אגורות. אז אתה כאילו חברתית או תפיסתית, אתה כאילו נתפס כבן אדם מאוד עני, שיהיה לו 5 אגורות, שחסר לו 5 אגורות. ולא שהחמש אגורות לא חשוב, אלא שהתחושה הרעה שתצמח לך מכך שביקשת את החמש אגורות, היא זו שגורמת לך לא לבקש את החמש אגורות. אבל מעניין שמי להגיס, אני אגיד אם אני צריך לבקש... אני לפעמים, שמישהו צריך לתת לי עודף. נגיד, הוא אומר לי, אין לו נגיד עודף לתת, דוגמה. אני אומר לו, תגיד לי, ואם אני, אם לי לא היה עכשיו 2 שקל, אתה היית, מה אתה היית עושה? מבין? מה אתה היית עושה? אז הוא אומר לי, אם היה חסר לך, לא היה בעיה. אומר לו, בסדר, אז קח את הכסף. אתה מבין? אבל זה גם סוג, אני אומר לו, בוא, אתה תגזור את דינך. שאני אמור לזה אחר כך. לא, אה? לא, זה לא משנה, אבל אם הוא אומר, לא, אם היה חסר לך, אין דבר כזה, יש מקומות שאם חסר לך, לא מעניין אותם כלום. נכון. אוקיי, לא מעניין אותם כלום, עכשיו אתה תלך ותביא, בשביל המידה כנגד מידה. כן, אבל לפעמים זה גם לא אותו דבר, כי לפעמים זה לא זהה. כי נגיד נהג אוטובוס, אם היה צריך לוותר לו כל עולה 10 אגורות, אז הוא סובל לו משכורת. לעומת, אני אומר, לפעמים זה שונה, מצד בעל החנות. סבבה, שגם אחר אחד את 10 אגורות. לא, אני אומר, אבל החיסרון... נגיד אם אני... אם הלקוח מוותר על 10 אגורות, או המוכר מוותר על 10 אגורות, מבחינת החיסרון הוא לא אותו חיסרון. אותו חיסרון. זה לא אותו חיסרון. לא מסכים איתך. למה? אם הלקוח מוותר ל-100 מוכרים, ואם אתה מוותר ל-100 מוכרים על 10 אגורות, זה לא אותו דבר. מה ההבדל? ביחס ללקוח מסוים זה לא נכון. אתה אומר שהוא מוותר יותר מה שאתה מוותר. אני לא מוותר לכל ה... אז גם הוא שוותר רק לך. בא להגיד שיש פה עוד שיקול, גם בקטע של ללמד את המוכר, שצריך שיהיה הדדיות. לא על 10 אגורות, על הקטע של הדדיות, שהוא יבין שהוא לא יכול לצפות, זה גם כדי להרגיש שאתה לא צד הפרייר, לא בשביל 10 אגורות, בשביל התחושה שלא דפקו אותך, שלא... כשלך לא יהיה, לא ניתן לך, אבל אם נתתי ויהיו חייבים לך, גם אני ניתן לך. למה? מה קרה? רוצה את הדיון. לא צריך את 10 אגורות, רוצה את התחושה שלא רימו אותי. כן. תבין את הכוונה? זה לא בשביל 10 אגורות, בשביל התחושה של הדבר נותן לך. או לא רק בשביל 10 אגורות. כן, אבל מי להגיד כאילו שאני צריך לקבל עודף, אז ככל שהסכום נמוך יותר, ככה תחושת החיסרון יותר גדולה. אני מרגיש תחושת החיסרון יותר גדולה. אם הוא צריך להחזיר לי עודף של 100 שקל, אז בסדר, אני לא מרגיש כל כך. אבל אם הוא צריך להחזיר לי 5 אגורות, נגיד משהו מטבע מינימלי, אז יותר, החסר יותר חד. עכשיו, כשאני מבקש כסף בחינם, שם זה הפוך. אני אומר, חסר לי נגיד כסף לקנות, ואני מבקש מאנשים. לא מהמוכר נגיד, או מישהו. לא מבקש, נגיד אני צריך שקל או 10 אנשים, אני מבקש כל אחד 5 אגורות. עכשיו נגיד, אם אני צריך לבקש מאנשים,